לחסות בקולות אחרים כאילו אין איזה דבר שאת רוצה. נולדתי בשנת 1996 בבית חולים נהריה. אחרי הלידה הייתי בפגייה חצי שנה עד שהתחזקתי ויכולתי לצאת הביתה. בפגייה הבינו שיש לי ציפי. אמא, מה את זוכרת מהלידה שלי? אני הייתי בטיפול נמרץ, משהו כמו 4 ימים, ואת כבר היית בפגייה ולא ראיתי אותך. אחר כך העלו אותי בכיסא גלגלים לשם, ושמחתי מאוד מאוד לראות שיש לי את הילדה הכי יפה בעולם. יום אחד מצאתי אותך משהו מנטרת בתוך האינקובטור, ואז ביקשתי מכל הצוות שיבואו ככה בדחיפות לראות מה קורה, ואחרי שבוע נתבשרנו שקוראים לזה סיפי. הם הסבירו לנו שזה שיתוק מוחין, שזה מצב כרוני, שהוא קשה, משהו מהמוח, ואבא שלך היה בהלם. הוא אמר, מה פתאום, הילדים שלי בגיל 8 חודשים מרכיבים פאזלים, אין דבר כזה, אין לי דברים כאלה. ואני אמרתי, לאט לאט, בוא נקבל את זה, לאט לאט נבין מה זה, באמת אפילו שנה לא הבנו מה זה, לא הבנו. אני האמת רק חשבתי מתי לוקחים אותך הביתה. כאילו אין איזה דבר שאת רוצה. פה עם אבא נסענו לאילת והיה כיף. ההורים שלי התגרשו כשהייתי בת שנה בערך, ומאז גדלתי עם אמא. כן, אבא. כשהייתי בת 10, אבא שלי נסע לחו"ל, ומאז לא ראיתי אותו. אנחנו בקשר טלפוני. שלחתי לך זה, מאמי, שלחתי לך הודעות, אם תפתחי את הפייסבוק ותפתחי את ההודעות, אז תראי, שלחתי לך הודעות ושלחתי לך תמונה, אני רוצה לדעת מה את אומרת על זה שאני לובש צהוב. הנה, עכשיו אני רואה את התמונה ששלחת לי. ראית אותה? כן. לא, אני אעשה את הצהוב או לא? ראיתי אותה, אני חושבת, שלחת לי אותה. ממתי? מעכשיו? לפני שבוע. אני יכול לשלוח לך עוד אחד אם את רוצה, בסדר? טוב, אבא. עכשיו אני אשלח. טוב. יאללה, מאמי שלי. ביי, אבא. ביי, מותק, אוהב אותך, מאמי, ביי. גם אני, ביי. מגיל 3, עדי ומיקה, אבל היא חסרה פה בתמונה. בערך בגיל 3 התחלתי ללכת לגן קרקום שבכרמיאל, ואחר כך הגעתי לתפן. בכיתה א' ועד ו' הייתי משולבת בכיתה רגילה עם סייעת צמודה ששמה רותי. זה היה מאוד מאוד צמוד, את אהבת אותה מאוד. היא הייתה איתך גם במשך כל היום, היא הוציאה לך את הציוד, היא עזרה לך. כל השעות עשית ובילית בתוך כיתה רגילה, כשהייתה לך סייעת צמודה, ואנחנו מהצד הסתכלנו עלייך. כלומר, מערכת היחסים בינינו הייתה ככה מרחוק. כן. כן לגעת, לא לגעת. כן, נכון, היו שאלות כן לגעת, לא לגעת. היה לנו מאוד קשה לראות איך ילדה עם יכולות מאוד גבוהות
היה לנו קשה לראות כיצד את מנוהלת על ידי בן אדם אחר. בכיתה ז' עברתי לכיתת ה-CP ללא סייעת. אני זוכרת שהיה מאוד קשה, אבל רצו לדאוג לעצמאות שלך, ואז הורידו לך קצת את הצמוד הזה. ואיך את זוכרת את הפרד? הפרד מרותי? כן. איך את? אני זוכרת שפיקי הייתה, ואת עשית הצגה רצינית ביותר בתפן, ובכית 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 והשתוללת. נכנסתי לכיתה, אני זוכרת ככה את המפגש הראשון שהוא היה מלא מלא בהתנגדויות ובעיקר בפחד מהמשהו החדש הזה. מאלו השינויים עכשיו, סימה הזאת שהיא בכלל לא מחנכת את הכיתה שלי, תוביל, ומה היא תעשה, והיו שאלות, והיו פחדים, וזה כן הונח על השולחן, והיו כעסים. וכשאת כעסת, ועם האמירות שלך, אמרנו, אוקיי, אולי זה לא נכון לנו להיכנס עכשיו, כי זה גם קצת אותנו הלחיץ. אבל נראה ברגע שהחלטנו, היינו מאוד נחושים לעשות את זה, בעיקר באמת כי האמנו בדרך שלנו. למה, מה ראית באיזה חסרונות? כי רציתי אותך תמיד בכיתה רגילה. הרגשתי שאת מחכה את החבר'ה. החבר'ה שהכל קולח אצלם, שהכל יפה אצלם, טבעי. את מחכה את הצד הבריא יותר. ככה הרגשתי. ואחר כך, בשנה הראשונה אפילו הרגשתי שאת יותר רגישה, ושאת מחכה ילדים מכיתת ה-CP. אז קצת חרה לי. ואחר כך זה הסתדר. היום אני בכיתה של טימה, כיתת ה-CP. למדתי להשתחרר מכל הצמוד הזה ומתלות. למדתי המון על עצמי ועל הכוחות שלי. היו כמה דברים שגרמו לשינויים חיוביים אצלך. כשאת מצליחה להאמין בעצמך יותר, אז את מגלה פתאום שאת יכולה יותר. בגיל 10 עברתי ניתוח ארוך ומורכב עם שיקום קשה. אני יכולה לתת דוגמה עם העמידה בהארטווקר, שהיה נראה לנו משהו שלא יקרה יותר, אבל הרגשתי את המוטיבציה שלך לקראת זה שרק הזכרתי את זה שאולי ננסה לעמוד, ואת האמנת. והפתעת את שתינו והלכת ועשית כמה צעדים, וזו התקדמות אדירה. ותמשיכי, לא לפחד, להאמין, לרצות, להצליח. אחד הכלים שזכית להם זה היכולת שלך להתבונן בעצמך ולהבין שהכוח נמצא אצלך ולא אצל אף אחד אחר. בכיתה ט' חזרתי להיות חלק מכיתת השילוב לפרקי זמן קצרים אך מיוחדים. אני יכולה להגיד לכם מהמבט שלי, אני מקבלת מפגשים איתכם המון, אז זה חשוב לי גם לדעת את הצד השני. אם זה משהו שנכון לעשות שילוב הזה, אם יש משהו שמפריע לכם בזה, אם אתם מקבלים מזה משהו. דידי, אני איתך מכיתה א' בערך. אני באמת זוכה לראות אותך גדלה איתנו, ולראות אותך כל שנה משתנה לטובה ונכנסת לכיתה עם חיוך כזה רחב על הפנים, מאוזן לאוזן. אני ממש מעריצה אותך על איך שאת מדברת על החיים בכל כך אופטימיות, רואה את הכל בצורה הכי חיובית שאפשר. כשאת מדברת בכיתה ומספרת לנו על עצמך והכל, זה פשוט מדהים כל הדברים שאת אומרת, שיוצאים לך מהפה, פשוט מדהימה באמת. לא יוצא לי לשמוע סיפורים כאלה כל הזמן, ואני מאוד שמחה שאת באה אלינו לכיתה, באמת, אני חושבת שזה מביא המון. הראייה שלך שאפשר לראות את הבן אדם גם מבפנים ולא רק מבחוץ, זה דברים שלדעתי פשוט משדרגים אותנו למעלה. אני לא יודעת מי נותן יותר למי, אבל בטוח שיש פה ווין ווין ברמה מדהימה. זה אלי, אחיה, וזאת ברית כשהסתפרה מכל הטלטלים. יש משפט
אני מאוד מאוד מתחברת אליו, ואני חושבת שהוא גם מאוד מאוד מתאים לך ובכלל למשפחה שלנו. שאם, כאילו אלוהים לא נותן לבן אדם להתמודד עם משהו שהוא לא יכול להתמודד איתו. אז את פיתחת את כל הכוחות להתמודד עם זה, ואלוהים נותן לך את הכוחות האלה, ואם לא היה לך את הכוחות האלה, אני לא הייתי פה היום. טוב, אני שמחה שאת בזה, אבל אני לא מרגישה כאילו שמישהו בוחן אותי או לא בוחן אותי. יש לי נחת ממך, אני מרגישה שאת מבינה לפני אחרים, ויש לך הרבה תובנות, והחוכמה שלך, את המזכירה הפרטית של הבית הזה, אמא, אל תשכחי את זה ואל תשכחי. וזהו, אם אני מסתכלת אחורה, אני לא יודעת מה הייתי עושה בלעדייך. ואת הכוח שלי, אפילו להודות לך. זה ממש ככה. לפניי דרך מלאת אתגרים שאותם מציב לעצמי, פיזית, חברתית ולימודית. בעזרת הכלים שרכשתי, כך אתמודד. מוקפת אהבה. נשיר את השיר שיביא לך אהבה, להילחם במה שמפחיד אותך, תהי חזקה, לבטל את השמחה שבך שנדחקה. את רוצה לשיר את השיר שיביא לך אהבה, להילחם במה שמפחיד אותך, תהי חזקה, לבטל